פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת שופטים, היא הפרשה השנייה מתוך שלושת הפרשיות שהזכרנו בשבוע שעבר שעוסקות במצוות. הזכרנו כבר בשבוע שעבר שחומש דברים מחולק. שלוש פרשיות ראשונות עוסקות בדברי תוכחה, ושלוש פרשיות שניות עוסקות בענייני מצוות. פרשת ראה שקראנו בשבת שעבר, שבת שעברה, ישנם 55 מצוות. פרשת שופטים שנקרא בעזרת השם השבת, ישנם 41 מצוות. ובשבת הבאה בעזרת השם יזכנו הקדוש ברוך הוא לקרוא את פרשת כי תצא, יש בפרשה הזאת 74 מצוות. המצווה הראשונה בפרשה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, זה המצווה הראשונה. כותב רש"י על הפסוק הזה, שופטים ושוטרים, שופטים דיינים הפוסקים את הדין, ושוטרים הרודים את העם אחר מצוותן, שמכים וכופתים במקל וברצועה עד שיקבל עליו את דין השופט. כותב החינוך שיש מצווה למנות בכל עיר ועיר 23 דיינים, והיא הנקראת סנהדרין קטנה, ונעמיד בירושלים סנהדרין גדולה, בית דין גדול, שיהיה מורכב מ-70 דיינים, ונעמיד אחד על ה-70, והוא הנקרא ראש הישיבה, ויש שיקראו לו חכמים בשם נשיא. אז ממילא הציווי של שופטים ושוטרים תיתן לך, נצטווינו להעמיד בכל עיר ועיר סנהדרין קטנה, ובעיר ירושלים להקים את הסנהדרין הגדולה. כל אחד שקורא את הפסוק הזה מיד שואל את עצמו שאלה, למה כתוב שופטים ושוטרים תיתן לך, ולמה לא כתוב שופטים ושוטרים תיתנו לכם? הרי אתה מדבר אל הכלל, אתה לא מדבר אל היחיד. מה זה שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך? אז הספרי לומד מזה שמעל הדיינים ממנים אחד מעליהם, לכן נאמר תיתן לך, ממנים אחד מלמעלה, כך לומד הספרי. בספר נחל קדומים של אחידו הוא מביא את דברי רב חיים ויטל, וכך גם הובא בשלה הקדוש, שהכוונה בשוטרים ושוטרים, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, מדבר אל כל אדם ואדם בשערים שלו. לאדם בראש ישנם 7 שערים: עיניים, 2, אוזניים, 2, שני נחיריים ופה אחד. בסך הכל 7 שערים. והקדוש ברוך הוא דורש מכל אחד ואחד למנות באותם פתחים, באותם שערים, למנות עליהם שופטים ושוטרים, כדי שאדם ידע איזה מראה מותר לו לראות, ואיזה דיבור מותר לו לדבר, איזה דיבור מותר לו לשמוע, איזה ריח מותר לו להריח, ריח של תקרובת עבודה זרה אסור להריח, ריח של נשים אסור להריח. כל זה אדם אחראי על התפקיד שלו, ועל זה נאמר שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. הציווי הוא עליך, בשערים שלך אתה צריך למנות את השופטים והשוטרים. בסיום דבריו כותב אחידו, וכשזוכה אדם לשמור על שערי גופו כראוי, מובטח לו שיתקיים בו הכתוב, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. וזוהי מידה כנגד מידה, מי ששמר על שערי גופו יזכה שיבטחו לפניו שערי שי עולמות, ומי שישכיל ויתקן בחייו וישמור על שעריו יזכה ויבטחו לו שערים עליונים. כך כותב רב חיים ויטל על העניין הזה של שימת השוטרים והשוטרים על פתחים שנמצאים לאדם. בשפת אמת, שנת תרמ"ז, כותב השפת אמת, וכנגד שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, ניתנו לנו תפילין של יד ותפילין של ראש. תפילין של יד הוא כנגד השוטר, כי השוטר התפקיד שלו לרדות ברצועה, לבוא ולתת לחכות ברצועה. כנגד התפקיד שיש לו ברצועה, התפקיד הוא ביד, כנגד זה יש לנו תפילין של יד. השופט זה עניין של מחשבה, הוא קובע דברים שקשורים במחשבה. אם זה קשור למחשבה,
כנגד זה ניתן לנו תפילין של ראש. זה התפילין של יד ותפילין של ראש. בספר אור הצבי הוא מביא דבר מעניין מאוד. היות וכל השערים של האדם נמצאים בראש שלו, האוזניים בראש, העיניים בראש, הנחיריים בראש, הפה בראש, הכל נמצא ביחידה שנקראת ראש, לכן תקנו לנו לעשות בתפילין של ראש שתי שינים משני צדדים, כאשר כל שין בתפילין של ראש מורכב מראשים שונים. בראש אחד יש שלושה ראשים, ובראש השני יש ארבעה ראשים. אנחנו יודעים שהסיבה היא שזה כנגד שלושת האבות וארבעת האימהות. אבל, אומר הספר אור הצבי, שבע ראשים של שינים ישנם בתפילין של ראש, כנגד שבעת השערים שיש לאדם בראשו, וכדי לאפשר לאדם שיגן עליו, כדי להתמודד עם אותם ניסיונות שישנם לאדם בשבעת השערים שבראשו, נתן הקדוש ברוך הוא וציווה לעשות בתפילין של ראש שבע ראשים, כדי להגן על עצמנו מפני אותם ניסיונות שישנם בשבעת השערים שיש לאדם. במדרש רבה שואלים חז"ל, למה נאמר שופטים ושוטרים תיתן לך? למה לא נאמר תיתנו לכם? אומר המדרש תירוץ מאוד מעניין. בכל דבר שמסר משה נפשו עליו נקרא על שמו. כל דבר שמשה רבינו מסר את הנפש עליו זה נקרא על שמו. משה רבינו מסר נפשו על התורה, ולכן התורה נקראת על שמו, שנאמר זכרו תורת משה עבדי. היכן מצינו שמסר משה נפשו על זה? שנאמר ויהי שם 40 יום לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. והיות ומשה רבינו מסר את נפשו על התורה, לכן התורה נקראת על שמו. ממשיך המדרש ואומר, ואף ישראל נקראו על שמו של משה רבינו, שנאמר לך רד כי שיחת עמך. הקדוש ברוך הוא קרא לעם ישראל עמו של משה רבינו. אומר המדרש, איך אתה יכול לקרוא לעם ישראל עמו של, של משה רבינו, והלא עם השם הם, שנאמר והם עמך ונחלתך. אז איך אתה קורא להם לך רד כי שיחת עמך? אלא מה תלמוד לומר לך רד כי שיחת עמך? לפי שנתן משה נפשו עליהם נקראו על שמו. והיכן מצינו במשה שנתן נפשו עליהם? איפה מצאת שמשה מסר את הנפש על כלל ישראל? שנאמר ויהי בימים ההם ויגדל משה ויצא אל אחיו וירא בסבלותם, וכתיב ויפן כה וכה, לפי שנתן נפשו עליהם נקראו על שמו. מגיעים לשלב שנוגע לפרשה שלנו. נתן משה נפשו על הדינים. משה רבינו נתן את הנפש שלו על קיום הדין, ולכן נקראו הדינים על שמו, שנאמר שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. שואל המדרש, איך זה יכול להיות שהדינים נקראו על שמו, והלא כתוב כי המשפט לאלוקים הוא, המשפט שייך לקדוש ברוך הוא? מה תלמוד לומר תיתן לך? אלא משום שנתן נפשו עליהם נקראו על שמו. שואל המדרש, והיכן מצינו שנתן נפשו עליהם? שנאמר ויצא ביום השני. דבר ראשון, משה רבינו יוצא ביום הראשון ורואה איש מצרי מכה איש עברי, הוא הורג אותו. זה תפקיד של שוטר, שהשוטר רואה שמצרי מכה עברי, הוא הורג אותו. ביום השני יוצא משה רבינו ורואה שאיש עברי מכה איש עברי, והוא אומר לו, למה תכה רעך? מה הוא אומר לו? משמך לאיש שר ושופט עלינו. מי שם אותך להיות שופט? יוצא שמשה רבינו כשהוא ראה עוולה הוא התערב, זה תפקיד של שופט. אומר המדרש, כשהוא ברח למדיין, אומר המדרש, גם שם הוא דאג מן העוולה. מה הוא עשה מן העוולה? אומרים רבותינו, יסוד נפלא, שהוא דאג לעוולה שהוא ראה כשהרועים במדיין רואים את הבנות של יתרו שהן שואבות מים מן היאור, שואבות מים מן הבאר, ואחרי זה מגרשים אותם, ויקם משה ויושיענו, קם להושיע אותם. אומרים חז"ל במדרש, מן הדינים ברח, הוא ברח ממה שהוא עשה דין במצרים, הוא ברח למדיין, ולדינים חזר, הגיע למדיין וגם שם המשיכה בדינים. היות במשה רבינו מסר את הדינים, מסר את הנפש שלו על הדין, לכן נאמר בתורה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. במדרש מביא תירוץ נוסף, מה זה תיתן לך? אומר המדרש, לך כמו מבחינה של להנאתך ולטובתך. כמו שנאמר, לך לך מארצך, אומר רש"י, לך לך להנאתך ולטובתך, אותו דבר שופטים ושוטרים תיתן לך להנאתך ולטובתך. מה ההנאה והטובה שישנה כאן? אמר רב לוי, משל למה הדבר דומה?
למלך שהיה לו בנים הרבה, והיה אוהב את בנו הקטן יותר מכולם, והיה לו פרדס אחד, והיה אוהבו יותר מכל מה שהיה לו. אמר המלך, נותן אני את הפרדס הזה שאני אוהב לבני הקטן שאני אוהבו. כך אמר הקדוש ברוך הוא, מכל האומות שבראתי אין אני אוהב אלא לישראל, שנאמר כי נער ישראל ואוהבהו. ומכל מה שבראתי אינני אוהב אלא את הדין, שנאמר כי אני השם אוהב משפט. אמר הקדוש ברוך הוא, נותן אני מה שאמרתי לעם שאני אוהב, זהו שנאמר שופטים ושוטרים תיתן לך. אמר הקדוש ברוך הוא, מכל מה שאני אוהב בעולם זה את עם ישראל, ומכל מה שבראתי בעולם אני אוהב את הדינים, לכן נתן הקדוש ברוך הוא שופטים ושוטרים תיתן לך לעם ישראל. אומר המדרש, אומר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, בזכות שאתם משמרים את הדין אני מתרומם בעולם, שנאמר ויגבע השם צבקות במשפט, פסוק שנאמר אותו בעזרת השם בתפילת 18 בראש השנה לפני ברוך אתה השם המלך הקדוש, אנחנו אומרים ויגבע השם צבקות במשפט. ועל ידי שאתם מגביעים אותי במשפט אני עושה צדקה ומשרה קדושתי ביניכם, שנאמר והקל הקדוש נקדש בצדקה. יוצא שכל המושג הזה של הדין, שבעזרת השם נעמוד בעוד 25 ימים ונאמר את הפסוק הזה, הפרשה הזאת של שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, זו פרשה שמדברת בענייני משפט, זו פרשה שעוסקת בשופטים ושוטרים, וזו הפרשה שצריכה להכין אותנו בסייעתא דשמיא לקראת ראש השנה הבא עלינו לטובה. ידוע לכולם שהפטרת פרשת חזון, הפרשה השלישית בתלת הדבורנותה, אומר הנביא שכל החורבן הגיע, או חלק מהאבון שהביא להבאת החורבן היה בהסתעבות מערכת המשפט. כך אומר הנביא, מילאתי משפט, צדק ילין בה ועתה מרצחים, כספך היה לשיגים, סובעך מהול במים, שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף סלמונים, יתום לא ישפוטו וריב אלמנה לא יבוא עליהם. ברגע שעם ישראל לא יתנהג כמו שצריך במערכת המשפט, הגיע החורבן. אומר המדרש בפתיחה לאיכה, אומר הקדוש ברוך הוא, אילו הייתם זוכים הייתם קוראים בתורה צדק צדק תרדוף, עכשיו שלא זכיתם אתם קוראים צדיק הוא השם פיפי ומריתי. יוצא שעם ישראל לא יתנהג כמו שצריך ולא נהג את הנהגת המשפט למנות דיינים יראי אלוקים, אנשי אמת, שונאי בצע, ומינה אנשים שכל המעשים שלהם כל שרייך סוררים חברי גנבים, אמר הקדוש ברוך הוא, ירושלים נקראת עיר הצדק, ברגע שלא מתנהגים בה בצדק החריב הקדוש ברוך הוא את בית המקדש. אבל הקדוש ברוך הוא מבטיח שברגע שמערכת המשפט תתוקן והמשפט יתנהל על פי דין תורה, אומרת התורה, אומר הנביא, כה אמר השם, שמרו משפט ועשו צדקה כי קרובה ישועתי לבוא וצדקתי להיגלות. לפני שניכנס לעומק הדברים, אנחנו רוצים בעזרת השם להגיע לדין של ראש השנה, להקדים כמה הקדמות קצרות. ידוע לכולם שאחד המצוות הראשונות שניתנו לעם ישראל עוד לפני מעמד הר סיני היה הציווי למנות דיינים בעם ישראל. הציווי הזה ניתן עוד במראה, שם נאמר שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. אומר רש"י, במראה ניתן לעם ישראל ארבע מצוות. מה ניתן להם? שבת, דינים, כיבוד אב ואם ופרה אדומה. פעם בעבר בפרשת חוקת נתנו שיעור שלם למה הקדוש ברוך הוא הקדים את פרה אדומה לתת אותה לפני מעמד הר סיני. נשאלת השאלה, למה הקדוש ברוך הוא נתן את שלושת המצוות האלה לפני מעמד הר סיני, כיבוד אב ואם, שבת ודינים? מה דווקא המצוות האלה חשובות להינתן לעם ישראל עוד לפני מעמד הר סיני? רעיון נפלא ביותר מופיע בדבריו של רבי מאיר שפירא מלובלין, הזכרנו את זה כבר פה בעבר, אני זוכר שלפחות הזכרתי את זה פעם אחת באיזה ליל שבועות שמסרנו פה שיעור, אבל אני חושב שגם בשיעורים אחרים הזכרנו את זה, אבל הדברים נכונים להזכיר את זה עוד פעם כי הדבר הוא מאוד מעניין. המהר"ם שפירא מלובלין מביא את דברי הגמרא במסכת שבת. הגמרא במסכת שבת אומרת שמלאכי השרת בשעה שעלה משה למרום לקבל את התורה
אמרו מלאכי השרת, מה אתה נותן תורה לעם ישראל? תנה הודך על השמיים, תשאיר את התורה פה, מה אתה נותן את התורה לעם ישראל? והקדוש ברוך הוא אמר, למשה רבינו, השב להם תשובה. והתשובה שהוא אמר, כלום יש לכם לכבד אב, אין לכם הורים, אתם לא יכולים לכבד הורים. כתוב בתורה שיש ימים תעבוד, אתם עובדים, אתם צריכים שבת, אין את זה אצלכם. ולכן הודו לו מלאכי השרת, ואמרו לקדוש ברוך הוא שיחל לתת תורה לעם ישראל. שואל המהר"ם שפירא מלובלין, איזה טענה הייתה למלאכי השרת, תנה אותך על השמיים, תשאיר את התורה פה? הרי התורה נותנה לבני האדם, מה הייתה הסברה שלהם, תשאיר את התורה פה, מה מונח בזה? אומר המהר"ם שפירא מלובלין, יסוד אדיר, ישנה הלכה שנלמדת בפסוק בתורה, ועשית הישר והטוב. ההלכה הזאת נפסק בגינה בשולחן ערוך, שאדם שקונה דירה, סליחה, אדם שמוכר דירה, ויש בקומה שלו שכן, הראשון לרכוש את הדירה זה השכן מאותו קומה. לומדים את זה מדינה דבר מצרה. מי שצמוד למיצר הוא הראשון לרכוש את הדירה. אדם מוכר מגרש, בר המיצר שצמוד אליו הוא הראשון שזכאי לקנות את הדירה. ולומדים את זה מפסוק ועשית הישר והטוב. אדם שלא עושה את זה עובר על מצווה בתורה של ועשית הישר והטוב. אומר המהר"ם שפירא מלובלין, באו מלאכי השרת ואמרו, ריבונו של עולם, התורה, אנחנו ברי מיצר לתורה, התורה איתנו כבר 2448 שנים, מה אתה נותן תורה לישראל? אנחנו ברי מיצר. אומר המהר"ם שפירא מלובלין, היות והקדוש ברוך הוא רצה למנוע את טענת מלאכי השרת, מה הוא עשה? נתן לעם ישראל שלוש מצוות. מה עם שלוש המצוות? שבת, דינים וכיבודיו. מה המיוחד בשלושת המצוות האלה שהוא נתן אותן במראה? כי שלושת המצוות האלה, המצוות היחידות בתורה, שעליהם אומרים חז"ל, שכל מי שמקיים אותם, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. אומרים חז"ל, כל השומר שבת כהלכתה, גמרא במסכת שבת, אומר ויחולו בערב שבת, אומרת הגמרא, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. כל דיין שדן דין אמת לאמיתו של תורה, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. אומרת הגמרא בקידוש דף למד, שלושה שותפים באדם, הקדוש ברוך הוא אבי ואמו. בזמן שאדם מכבד את אבי ואת אמו, אמר הקדוש ברוך הוא, מעלה אני עליכם כאילו דרתי ביניכם וכיבדוני. יוצא ששלושת המצוות האלה יוצרים שותפות בין הקדוש ברוך הוא לבין האדם. אומר המהר"ם שפירא, אותה גמרא שלומדת, עשית הישר והטוב, שבר מיצר יש לו זכות קודם, אומרת הגמרא, בר מיצר ושותף, מי קודם? שותף קודם לבר מיצר. אם יש לך שותף ובר מיצר, אפילו שהשותף הוא על אחוז, הוא קודם את בר המיצר, מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן להם במראה שלוש מצוות, ששלושת המצוות האלה, מי שמקיים אותם נעשה שותף של הקדוש ברוך הוא למעשה בראשית, ואז אם יטענו מלאכי השרת, נא אותך על השמיים, תשאיר את התורה פה, כי אנחנו ברי מיצר לתורה, יגיד להם הקדוש ברוך הוא, נכון שאתם ברי מיצר, אבל עם ישראל שותפים שלי. איפה הם שותפים? במראה נתתי להם שלוש מצוות, ששלושת המצוות האלה הופכים אותם להיות שותפים. שותף ובר מיצר, שותף קודם. אלה הדברים שאומר המהר"ם שפירא מלובלין. ידוע לכולם שבכל התורה כולה יש מחלוקת אם דורשים סמוכים או לא. יש כאלה שדורשים סמוכים, לומדים את זה מפסוק בתהילים, סמוכים לעד לעולם, עשויים באמת וישר. גמרא סוגיה ערוכה במסכת יבמות. אבל אומרת הגמרא במסכת ברכות, שגם למאן דאמר שלא דורש סמוכים בכל התורה, בחומש דברים לכולי עלמא דורשים סמוכים. למה? אחת התשובות שכתובות, למה דווקא בספר דברים דורשים סמוכים, אומרים חז"ל, כי ספר דברים נאמר מפי משה רבינו בסדר רצוף של 37 ימים. משה רבינו התחיל לדבר בראש חודש שבט וסיים את הדברים שלו בזין באדר, והיות והדברים נאמרו ברצף, אז כשמשה רבינו כתב אותם, הוא כתב אותם בכוונה סמוכים אחד ליד השני. גם למאן דאמר שלא דורש סמוכים בכל התורה כולה, ודברים דורשים סמוכים. אחד הדברים שרבותינו שואלים למה נסמכה בפרשה שלנו, שואלים חז"ל, למה נסמכה פרשת לא תיטע לך אשרה כל עץ אצל מזבח השם אלוקיך לפרשת מינוי דיינים? אחרי הפרשה של שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, מיד מביאה הגמרא, לא תיטע לך אשרה כל עץ. מה הקשר ביניהם? אמר ריש לקיש, כל המעמיד דיין על הציבור שאינו הגון,
כילונותיה אשרה בישראל. דכתיב שוטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, וסמיך לילה תיכל לך אשרה כל עת. אמר רב אשי, ובמקום שיש תלמידי חכמים, כאילו נטעו אצל המזבח, שנאמר לא תיתן לך אשרה כל עץ אצל מזבח השם אלוקיך. גמרא במסכת סנהדרין בדף זין. יוצא שמינוי הדיינים אצל המזבח, כשממנים דיין שאיננו אגון, פירוש הדבר כאילו נוטע אשרה, עבודה זרה ליד המזבח. רבותינו מלמדים אותנו שהדבר החביב ביותר אצל הקדוש ברוך הוא זה דין. עם המשנה באבות, בסוף פרק א', אומר רבי שמעון בן גמליאל, על שלושה דברים העולם עומד, או העולם קיים, שני גרסאות במשנה, על הדין, על האמת ועל השלום. שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את העולם על שלושה עמודים, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. אבל אחרי שהעולם עומד, העולם ממשיך להתקיים בזכות שלושה דברים, הדין, האמת והשלום. ביום שלישי בשבוע, אנחנו אומרים מזמור שיר, שהיו אומרים אותו הלוויים בבית המקדש. מהו המזמור? מזמור לאסף, אלוקים ניצב בעדת כל, בקרב אלוקים ישפוט. מכאן לומדים חז"ל, בשעה שדיינים דנים דין, הקדוש ברוך הוא ניצב איתם בדין. כמו שנאמר, אלוקים ניצב בעדת כל, דיין נקרא בשם אלוקים, ומלא הקדוש ברוך הוא נמצא עם הדיינים בשעה שהם דנים. ידוע שכל יום מימות השבוע, השיר של יום ששרים אותו הוא כנגד מה שנברא ביום הזה. מה נברא ביום השלישי בשבוע ששייך לדיינים? ביום השלישי בשבוע נראתה היבשה, והקדוש ברוך הוא אמר, תדשא הארץ דשא. מה קשור לעניין הזה של דיינים לדשא, ומה קשור עניין מינוי הדיינים דווקא ליום שלישי? ביום שלישי לא מינו דיינים. יום שלישי הדבר הראשון שהיה, נראתה היבשה. אומר רש"י, הוא המפרש במסכת תמיד, בעמוד האחרון, שהיות ונראתה היבשה, אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו במקום הזה, ביבשה, ידונו דינים. היות ובים לא דנים דינים, כי בים העולם מתנהל באנדרלמוסיה, אין שופט, אין דין ואין דיין, כל אחד בים עושה מה שהוא רוצה, דג אחד בולע את השני, יכול דג אחד לבלוע 50 דגים, אין שם שוטר, אין שופט, כל אחד עושה מה בראש שלו. אמר הקדוש ברוך הוא, זה בים, ביבשה אין דבר כזה, ביבשה יש שוטרים, ביבשה יש שוטרים, יהיה דינים ודיינים. ביום שני הקדוש ברוך הוא עשה את הים, בים הכל מתנהל באנדרלמוסיה. ביום שלישי נבראה היבשה, ששם יש שופט ושוטר, לכן אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני מרוצה, לכן נכפל בו כי טוב, כי במקום שיש אנדרלמוסיה ואחד אוכל את השני זה לא טוב. איפה זה כן טוב? כשנבראה היבשה, והיבשה הזאת, שם מתנהל דינים ושוטרים, לכן נאמר בו כפול כי טוב. למה כפול כי טוב? כיוון שביום הזה נבראה היבשה ששם יהיו דינים. לכן נאמר, אלוקים ניצא בעדת כל, בקרב אלוקים ישפוט, עד מתי ישפטו עוול, ופני רשעים תישאו סלע. כל היסוד הזה שרבותינו מלמדים אותנו, הכל נברא ביום שלישי. בא ספר אוזניים לתורה, בפרשה שלנו, ובהרחבה יותר גדולה בפרשת נוח, ושואל שאלה נפלאה, למה כשהקדוש ברוך הוא רצה להעניש את הדור של נוח, הוא הציף אותו במים? הקדוש ברוך הוא יכל לעשות רעידת אדמה, ונגמר הסיפור, כולם ייכנסו בתוך האדמה, כמו שהיה אצל קורח, הקדוש ברוך הוא יריד את האדמה, כל הבתים יתרסקו, ומילא פתאום יהיה איזה בור, וכולם ישתקעו בפנים, ושלום על ישראל. למה צריכים להציף את העולם במים במשך 40 יום? מה זה, מה מונח כאן בכל העניין הזה? אז יש הרבה תשובות בדבר. אומר האוזניים לתורה, תירוץ פשוט מאוד. אמר הקדוש ברוך הוא, בלגן שאחד אוכל את השני יש לי בים, לא בשביל זה עשיתי את היבשה. הים מאורגן במצב כזה שאחד אוכל את השני. אומרת הגמרא במסכת העבודה זרה, מה דגים שבים, כל הגדול מחברו בולע את החברו, כך כאן בעולם הזה אלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. אז בשביל מה בראתי את היבשה? את היבשה בראתי כדי שיהיה דין ודיין. אמר הקדוש ברוך הוא, אם בדור של נוח השחית כל בשר את דרכו על הארץ, ולא נחתם גזר דינם אלא על הגזל, מה זה גזל? שאחד לוקח מהשני. אם אחד לוקח מהשני, אז מה זה? ברוש הדבר שזה מתנהל כמו בים. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם מתנהגים כמו בים, אז במידה כנגד מידה, מה אני עושה? אני שוטף עכשיו את כל העולם במים, ומחזיר אתכם לנקודה של יום שני.
כל מה שבראתי את יום שלישי כדי שיהיה דין, כל מה שבראתי את יום שלישי כדי שלא יהיה גזל, אבל אם אתם מתנהגים בצורה הזאת, כמו במים שיש בזה אנדרלמוסיה, ואחד אוכל את השני, אומר אם ככה אני יכול להחזיר את העולם ליום שני, לכן הוא הציף את כל העולם במים, כדי לחסות את כל האנשים האלה שלא התנהגו ויש דין ויש דיין. אלה דבריו של האוזניים לתורה. למחבר הספר אוזניים לתורה, יש ספר נוסף שנקרא הדעה והדיבור. בספר הדעה והדיבור, בחלק א' מאמר י', הוא שואל שאלה נפלאה ביותר, באמת הערה שמאירת עיניים ממש. מה הוא כותב שם? הוא כותב דבר נפלא, שים לב. הוא אומר, תראה, כתוב, אנחנו נקרא בעזרת השם, בצום יום הכיפורים, בתפילת המנחה, אנחנו נקרא את מה שנאמר בספר יונה. יונה, כך כתוב בדברי רבותינו, במגילה, בנביא שנקרא, כתוב שם שיונה נגלה אליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו ללכת לנינווה ולעורר אותם לתשובה. יונה לא רצה ללכת, הוא לא רצה לעורר קטרוג על עם ישראל כמו שכתוב בחז"ל, ולכן הוא ניסה לברוח באמצעות ספינה, ואמר בחוץ לארץ לא שורה נבואה, נברח לחוץ לארץ ולא תשרה על הנבואה. הוא נכנס לתוך הספינה והספינה אימה להישבר, ואז הטילו גורל ונפל הגורל על יונה וזרקו אותו לתוך המים. כתוב בבירקת רבי אליעזר בהרחבה גדולה, מי שירצה לראות, דג אחד בלה אותו, העביר אותו לדגה. כתוב בבירקת רבי אליעזר שהקדוש ברוך הוא ארגן לו שיהיה לו אור בתוך הדג, והוא יוכל לראות מהדג כל מה שנעשה בחוץ. וכתוב בחז"ל שמה שמרגלית הייתה תלויה במאף של דג, ומאירה ליונה הנביא כשמש שמאיר בגבורה, וראה יונה כל מה שבימים ובתהומות. יום אחד אומר לו הדג ליונה, אי אתה יודע שהיום בא תורי להאכל לתוך ביף של לוויתן? היום אוכל אותי הלוויתן, ואם אוכל אותי גם אתה בעזרת השם תהיה בתוך הלוויתן איתי ביחד. נו, כמובן שיונה נכנס ללחץ. אומרים לנו רבותינו יסוד נפלא ביותר, אומר הספר הדעה והדיבור, ולמה הקדוש ברוך הוא לא עשה דבר פשוט? ברגע שיונה היה על הספינה, במקום להרקיד את הספינה ולהכניס את יונה לתוך המים, יביא הקדוש ברוך הוא רוח שערה כמו שעשה למנשה ויעיף אותו לנינווה. למה צריך להוריד אותו לתוך המים, שיראה מה שנעשה במים ויאכל אותו דג ודגה, בשביל מה זה? אומר הספר הדעה והדיבור, רעיון נפלא, אם יונה רצה לברוח, למה? כי הוא לא רצה ללכת לעורר את תושבי נינווה שגונבים אחד מהשני. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לראות איך נראה מקום שאחד גונב מהשני ואחד אוכל את השני? הוריד אותו הקדוש ברוך הוא למים, במים אנדרלמוסיה שאחד אוכל את השני. ברגע שראה יונה הנביא מה נעשה בתוך המעיים של הדג, שדג אחד אוכל את השני, והיום הוא אמור לאכל על ידי לוויתן, הבין יונה איך נראה מדינה שכולם אחד אוכלים את השני. אז אמר יונה, תוציא אותי מכאן ואני הולך לעורר את תושבי נינווה. יוצא שכל המושג שיונה למד, מה זה המושג הזה של גזל, מה זה המושג של אנדרלמוסיה, הוא למד את זה מתוך מי הדג. שם זה המקום שאפשר ללמוד מה זה המושג לראות איך מתנהל עולם של אנדרלמוסיה. אם ככה נוכל להבין, אם ביום שלישי בשבוע נבראה היבשה, שכל המושג של יבשה זה מושג של דינים, אומרת התורה תדשה הארץ דשא. דשא, אומרים רבותינו, ראשי תיבות דין, שלום ואמת. על שלושה דברים העולם קיים. על מה הוא קיים? אומרת המשנה האחרונה בפרק א', על הדין, על השלום ועל האמת. זה תדשי הארץ דשא, כי ביום הזה שבו נבראה היבשה, היבשה נבראה לצורך הדינים. מזמור לאסף, אלוקים ניצב בעדת כל, בקרב אלוקים ישפוט. מצווה אותנו התורה שכל אדם ואדם ימנה לעצמו שופטים ושוטרים על הראש שלו, על אותם שבעת הפתחים שהקדוש ברוך הוא הציב בראשו של האדם. אבל אומרת התורה, צדק צדק תרדוף למען תחיה וירשת את הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך. מזהירה אותנו התורה, לא תטה משפט ולא תכיר בנים ולא תיקח שוחד. כותב השפת אמת, מה שהוא שבע מפי מורו זקנו בשם רבי בוני מפשיסחה. במקום אחד בתורה מצווה התורה אותנו להתרחק ממשהו מסוים. יש הרבה הרחקות מדרבנן, מדאורייתא הרחקה אחת. המקום היחידי שהתורה אומרת להתרחק זה רק משקר. אומרת התורה בפרשת משפטים, מדבר שקר תרחק. המקום היחידי שהתורה אומרת לנו לרדוף אחרי משהו זה רק אחרי אמת. צדק, צדק תרדוף.
אומר התרגום, קושטה קושטה תהר עדיף. אחרי האמת והאמת אתה צריך לרדוף. משקר לברוח ואל האמת לרוץ. זה הדבר היחידי שהתורה כותבת לנו במפורש, שצריך לברוח וצריך לרוץ. זה רק אמת ושקר. כותב השפת אמת. וכן מצינו כאן באמת. צדק צדק תרדוף. מה שלא מצינו במקום אחר. כי הוא יסוד הכל. האמת זה היסוד של הכל. וכתיב תרדוף. והיינו. כי אי אפשר לבוא לגמרי לאמיתות האמת בעלמא דשיקרא. בעולם הזה, כותב השפת אמת, מאוד קשה להגיע אל תכלית האמת. לכן לעולם יש לרדוף אחרי זה. היות קשה מאוד להגיע למידת האמת, לכן התורה מצווה לרדוף אחרי זה. אבל תדע, אומר השפת אמת, כי עדיין כמה שנרדוף אחרי האמת בעולם הזה, להשיג אותה, נשיג אותה רק בעולם הבא. וזהו שנאמר, צדק צדק תרדוף, למען תחיה וירשת, שהוא רמז לעולם הבא, עולם שכולו חיים, עולם שכולו אמת, זה יהיה לעתיד לבוא. אם ככה רבותיי, נוכל להתחיל להתחבר לראש השנה. הרב דסלר במכתב מאליהו, בחלק ד' עמוד 19, הוא מביא את מה שהזוהר כותב, שהנחש הקדמוני מדבר בשפה שנקרא שפת שקר, והוא הביא את כל הקללות לעולם בשקר. כל הגזירות שבאו כתוצאה מחטא אדם הראשון, הן נובעות משקר, זה היסוד שלו. רבותיי, נחזור בחזרה, אנחנו מתקרבים אל היום הגדול והנחשף, א' בתשרי ראש השנה. כתוב בחז"ל, בשעה ראשונה עלה, הקדוש ברוך הוא עלה במחשבה לברוא את האדם, בשעה שנייה נתייעץ עם מלאכי השרת, בשעה שלישית קיבץ עפרו, בשעה רביעית גיבלו, בשעה חמישית רקמו, בשעה שישית עשאו גולם, בשעה שביעית נפח בו נשמה, בשעה שמינית הכניסו לגן עדן, בשעה תשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית סרח, באחד עשר נידון, ובשנים עשר יצא בדימוס. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כשם שעמדת לפני בדין זה ויצאת בדימוס, כך יעמדו בניך לפני בדין זה ויצאו בדימוס, בראש השנה. ממה התחיל החטא של אדם הראשון? בעשירית סרח. ממה הוא התחיל? אומר הרב דסלר, בשקר. בשקר הוא התחיל. למה? כי בא הנחש לחווה ואמר לה, מה שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לכם לאכול מעץ הדעת. את יודעת למה? כי מן העץ הזה אכל וברא עולמות. גם הקדוש ברוך הוא התחיל את התפקיד שלו להיות אלוקים בזה שהוא אכל מן העץ. האמין החווה לשקר הזה שאמר הנחש. הוא הפיל אותה על עץ הדעת ואמר, ראית, לא קרה לך כלום. כמו שאמרו לך שאם תגיעי ממנו תמותי, לא קרה כלום, גם לא יקרה כלום אם תאכלי. יוצא שכל החטא נובע משקר. מתי? בראש השנה. אם אלה בני הדברים, אומר הרב דסלר, אנחנו חיים בעולם שנקרא עלמא דשיקרא. למה העולם הזה נקרא עלמא דשיקרא, אומר הרב דסלר? כי כאן שולט היצרורי, והתפקיד של היצרורי לטמטם את האדם ולשקר אותו, ולהראות לו שעבירה כמצווה תיקרא. לכן זה נקרא עלמא דשיקרא. הוא מראה ומטשטש לאדם את כל הגבולות, ואומר לו שהנאות העולם הזה זה התכלית והייעוד שלמענו האדם נברא. ולכן העולם הזה נקרא עלמא דשיקרא, בגלל השליטה שיש ליצר רק כאן בעולם הזה. כותב הבעל שם טוב, הגמרא במסכת שבת שואלת, שוחט עמי מחייב. אדם ששוחט בשבת, על מה הוא מתחייב? אומרת הגמרא, משום צובע. אומר הבעל שם טוב, שוחט הכוונה ליצר הרע, שנקרא בשם שוחט, ואת המלאך המוות ושחט לשוחט. המלאך המוות נקרא בשם שוחט. שוחט עמי מחייב. על מה יחייבו את השוחט, את היצר הרע לעתיד לבוא? אומר משום צובע, הוא לוקח עבירות וצובע אותן כמצוות. אומר לבן אדם, תעשה את זה, זה טוב שתעשה את זה. בעצם הוא משקר את האדם. לכן העולם הזה נקרא עלמא דשיקרא, כי השליטה של השקר, של הסיטרא אחרא, נמצאת כאן בעולם הזה. אומרת לנו התורה, צדק צדק תרדוף. אתה צריך לרדוף אחרי הצדק, לחפש את האמת, ולהתרחק מן השקר, מדבר שקר תרחק. אבל דע לך שיש בעיה. אם אתה יש לך ראש שיש בו שבע שערים, והשערים האלה צריכים למנות עליהם שופטים ושוטרים, יש בעיה שהנשמה יכולה לקחת שוחד. אם היצר הרע יצמא אותה ויצמא לה את העיניים, כותב הרב דסלר, לכן היצר הרע נקרא בשם סמאל. למה קוראים לו סמאל? כי התפקיד שלו לסמא את העיניים של בני אדם. זה התפקיד שלו, לטשטש את האדם. זה תפקיד שניתן לסמאל.
ולכן כשאדם רוצה להתגבר צריך לדעת שהתורה מסדירה אותו, לא תיקח שוחד, נשמה תיזהרי, אל תקחי את השוחד ואת הפיתויים שמשפיע עלייך היצר הרע ומסמל לך את העיניים. אומרת התורה לא תיקח שוחד. כותב הספר ניצוצי אור, איך אדם יכול לעמוד בניסיונות כל כך קשים? אומר דבר נפלא, איך מסדירים דיין שיזהר שלא לקבל שוחד? איך מסדירים דיין שישפוט דין אמת? אומרת הגמרא במסכת סנהדרין בדף זין, לעולם ירא הדיין את עצמו כאילו גיהנום פתוחה מתחתיו. דיין צריך לראות את עצמו כאילו הגיהנום פתוח מתחתיו. אם אדם יהיה כל עבירה, לפני שהוא הולך לשמוע לשון הרע, לפני שהוא הולך לדבר לשון הרע, לפני שהוא פותח את העיניים לראות איפה שאסור להסתכל, יחשוב שגיהנום פתוחה תחתיו, הוא לא יחטא. אותו דין שאומרים לדיין, תדע לך כשאתה דן תחשוב שגיהנום גבורה מתחתיך, אתה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותך בשופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, תחשוב בכל רגע שגיהנום גבורה מתחתיך. עם אלה בני הדברים רבותיי, נוכל להיכנס לראש השנה. בראש השנה אחד המשפטים שחוזרים על עצמם כמה וכמה פעמים כתוב בתפילת ראש השנה, וזו התפילה שבכל תפילה מתפילות ראש השנה נחזור עליה, כי אתה אלוקים אמת ודברך אמת וקיים לעד, ברוך אתה השם מלך על כל הארץ מקדש ישראל ביום הזיכרון. בביות שנקרא ונתנה תוקף קדושת היום, שאומרים אותו בסילודין בכל מקלות ישראל, אנחנו אומרים שמה, ויקון בחסד כיסך ותשב עליו באמת. אמת, כי אתה הוא דיין ומוכיח ויודע ועד. האשכנזים יש להם פיוט שקוראים, אומרים אותו, וכל מאמינים שהוא דיין אמת ההגוי באהיה אשר אהיה. כותב האורחות צדיקים בשער האמת, מה זה וכל מאמינים שהוא דיין אמת ההגוי באהיה אשר אהיה? אם תיקח את המילה אהיה שמספרה 21 ותכפיל אותה כפול 21 קיבלת 441. 441 בגימטריה זה אמס. וכל מאמינים שהוא דיין אמת, איפה רואים את זה? אהגוי ואהיה אשר אהיה. תכפיל את האהיה כפול אהיה, הגעת ל-441. עלינו לשבח תחילת סדר המלכויות. אנחנו אומרים שמה, הוא אלוקינו אין עוד, אמת מלכינו אפס זולתו. חוזרים שוב ושוב על המילה אמת. אם כך אני שואל את השאלה, בפרקי דרבי אליעזר, לא פרקי דרבי אליעזר, סליחה, אלא מדרש אותיות דרבי עקיבא, על האות הראשונה, אות א', אומר רבי עקיבא, אני רק אקרא את זה מלמעלה בלי להיכנס להסביר את הדברים. אומר המדרש אותיות דרבי עקיבא, אמר רבי, א', ראשי תיבות, א', למד, א', למד, פי, ראשי תיבות, אמת, למד, פיך, כדי שתזכה לחיי העולם הבא. ההפך, פי למד א', פיך לימד אמת, כדי שתזכה לחיי העולם הבא. מפני מה? מפני שהקדוש ברוך הוא נקרא אמת, וכיסו מאז יושב עליו באמת, ופניו יקדמו חסד ואמת, וכל דבריו דברי אמת, וכל משפטיו משפטי אמת, וכל אורחותיו חסד ואמת. הקדוש ברוך הוא כל המהות שלו היא אמס, לכל דבר מביא רבי עקיבא פסוק. רבותיי, בפיוט שכותב רבי אמנון ממגנצה נאמר, בראש השנה ייכתבון ובצום יום הכיפורים יחתמון. הקדוש ברוך הוא חותם במוצאי יום הכיפורים. אמנם הגמורה בראש השונה אומרת שצדיקים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיים בראש השנה, רשעים נכתבים ונחתמים לאלתר למיטה בראש השנה, הבינונים הם תלויים ועומדים. מה פירוש הדבר יחתמון? איזה חתימה חותם הקדוש ברוך הוא? לקדוש ברוך הוא יש הרבה שמות. לקדוש ברוך הוא ישנם י' ג' מידות של רחמים. באיזה חותמת הוא חותם? הוא כותב י' ק' ו' ק', הוא כותב א' ל' ק' י' מ', הוא כותב ש' ד' י', הוא כותב צבקות, הוא כותב כל. מה הוא כותב? איזה שמות? אהיה, יש הרבה שמות. אומרת הגמרא במסכת שבת, הקדוש ברוך הוא חותם במילה אחת. אמת, זה החתימה שלו. א', מ', ת', זה החתימה שהקדוש ברוך הוא חותם בפסק דין. אמת, כך אומרת הגמרא במסכת ראש השונה, סליחה, שבת, וכך מסכת יומה. שואל המהרש"א, סליחה, שואל לא המהרש"א, אלא שואל את זה הירושלמי, למה הקדוש ברוך הוא בחר בחותמת שנקראת אמת? והאמת שגם הבבלי רומז לזה.
אומר המדרש, אומר הירושלמי, אומר הבבלי, אמת כוללת את כל החבט אותיות, מתחיל באלף, עובר למם ומסתיים בתו. לכן הקדוש ברוך הוא בחר דווקא בזה. נשאלת השאלה למה? למה הקדוש ברוך הוא בחר דווקא בזה? הירושלמי אומר, זה מכיל את כל האותיות שבתורה. נו אז מה? אם הקדוש ברוך הוא היה חותם בשם י' ק' ו' ק', שלא חותם את כל האותיות שבתורה, למה צריך לחתום דווקא באלף מם תו? אותו דבר מופיע במדרש, ספר דברים, פרשה א' אות ה'. שנו רבותינו, אל תהי דן יחידי, שאין דן יחידי אלא אחד, שנאמר והוא באחד ומי ישיבנו. ומה הוא באחד? אמר איש לקיש, שהקדוש ברוך הוא דן לעצמו וחותם. ומהו חותמו של הקדוש ברוך הוא? אמת. ולמה אמת? שיש בה את כל האותיות, א', מ' ות'. אומר המפרש, מה פירוש לומר? אני ראשון ואני אחרון ומבלעדי אין. זה פירוש דבר, התחלה, לא קיבלתי מאף אחד כלום, ואני לא אעביר לאף אחד כלום, אני ראשון ואני אחרון. בא הספר ניצוצי שמשון, לרבי שמשון מאוסטרפולה, ואותו דבר תמצאו ביערות דבש, בחלק א' בדרוש י', אומר, למה הקדוש ברוך הוא חותם באמת? למה זה המילה אמת? כי אמת, הוא אומר, מספרה 9. אמת מספרה 9, במספר קטן. א' זה 1, מ' זה 4, ות' זה 4, ויחד זה 9. האות 9, המספר 9, היא האות ת', מספרה אמת. למה מספרה אמת? כי כל חשבון שלא תעשו סביב הספרה 9, תגיעו ל-9. פירושו, 2 כפול 9, 18, 1 ועוד 8, 9. 3 כפול 9, 27, 2 ועוד 7, 9. 4 כפול 9, 36, 3 ועוד 6, 9. 5, 45, 6, ככה זה הולך, 63, 72, 81, הגעת ל-90. כל מספר שתכפיל תגיע ל-9, ותגיע ל-9, כי 9 זה אמת, ומספר קטן, אמת זה 9. זה לא נגמר בעשיריות ובמאות, זה נגמר בכל המספרים. תיקחו 48,363 כפול, כפול 9, תגיעו לאותו דבר, בכל ספרה תגיעו ל-9. 9 כפול 15, 135, 1 ועוד 3, 4 ועוד 5, 9. כל מה שתיקחו במספרים שקשורים לתשע, הגיע לתשע. למה? כי אמת, מההתחלה ועד הסוף היא אמת. זה המספר שנקרא תשע. רבותיי, בואו ניקח עוד רעיון נפלא. בכל שם שהקדוש ברוך הוא חותם בתורה, בכל אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא, מה שהוא יחתום זה יהיה תשע. למה? אנחנו נאמר תכף את הכלל הזה לגבי כל התורה כולה, אבל קודם כל בואו נשתמש בזה לגבי שם השם. אם הקדוש ברוך הוא יחתום י' ק' ו' ק', זה תהיה החתימה שלו. י' ק' ו' ק', מה הגימטריה של י' ק' ו' ק'? כולנו יודעים 26. תורידו מ-26, שזה הגימטריה של הקדוש ברוך הוא, את הגימטריה של המספר הקטן, זאת אומרת, י' זה 1, וה' זה 5, וו' זה 6, וה' זה 5. אז כמה זה? 5 ו-5 ו-6 ו-1, הגעתם ל-17. 17 תורידו אותו מ-26, שזה שמו של הקדוש ברוך הוא, לאיפה הגעתם? ל-9. כל מה שתורידו את המספר הכולל של הגימטריה, תורידו ממנו גימטריה קטנה, תמיד תגידו לאמת. בואו נקרא, שם אלוקים. כמה זה אלוקים בגימטריה? 86. אז בואו נראה, מ-86 תורידו גימטריה קטנה. יש לך א' זה 1, ל' זה 3 זה כבר 4, יש לך ו' יש לך 10, יש לך ה' זה 5, זה כבר 15, יש לך י' זה 1, זה 16, יש לך מ', הגעת לכמה? לא, סליחה, טעיתי. א' זה 1, ול' זה 4, 3 ביחד הגעת ל-4. חוץ מזה יש לך ה', זה הגעת ל-9, עוד 1, י' זה 10, הגעת למ', מ' זה 4, זה 14. מ-86 תוריד 14, וכמה הגעת? 72, 72 זה 9. תיקח את השם שנקרא שקאי, שין דלת יוד, כמה זה בגימטריה? 314. תוריד מזה, שין זה 3, דלת זה 4 זה 7, יוד זה 1 זה 8, תוריד 8 מ-314, הגעת ל-306, 3 ועוד 6, הגעת ל-9. כל מה שהקדוש ברוך הוא יחתום, הכל זה אמס, לכן החותמת שלו היא אמת, בכל שם שהוא יחתום זה החתימה שלו, כי 9 מספרו אמת, אמת זה היסוד. שקר זה בדיוק הפוך. שקר זה ההפך מזה, מספרו 6. שין, 3, קוב, 1, רייס זה 2, זה שקר, ביחד הגעת ל-6. רואים שהאמת והשקר הפוכים,
כי התשע, הראש שלו למעלה והרגל למטה, הפוך מנו השקר. העיגול למטה והראש למעלה, זה בדיוק ההפך מהמושג של אמת. לכן שש ותשע הם הפוכים. עם אלה פני הדברים, אומר הניצוצי שמשון, לכן הקדוש ברוך הוא חותם באמס, כי אמס זה המספר תשע, והמספר תשע תמיד מגיע לאמס. אומר המהר"ל דבר נפלא ביותר. בחר הקדוש ברוך הוא בחותמת שנקראת אמת, כי אמת מתחילתה ועד סופה, יש לנו בה עוד כל האותיות בפנים. אומר המהר"ל, מהאלף ועד המם יש לך 13 אותיות, מהמם ועד התו גם כן 13 אותיות. איך? אם תוסיף מהמם, תמשיך להוסיף את האותיות הסופיות, ליד המם תעשה מם סופית, ליד הנון נון סופית, וליד ככה תמשיך עד הסוף, יצא לך מהמם ועד הסוף גם כן 13, ו-13 הוא אחד, אומר המהר"ל. לכן בחר הקדוש ברוך הוא באותיות אמת, שמאלף ועד מם 13, ממם ועד תו 13, 13 זה אחד, ללמד אותך שהקדוש ברוך הוא אחד ואין שינוי ממנו. בא המהר"ש בחידושי אגדות במסכת שבת ואומר, אדם שמשנה משהו ממידת האמת, זה כבר לא אמת. יכול להיות אדם 99% בעל חסד, 99% רחום וחנון, 99% דרך אפיים, הכל בסדר גמור. אמת, אם הוא 99% אמת, הוא לא אמת. אמת זה רק 100%. אומר המהר"ש, אם תוריד 1% ממידת האמת, רק הורדת את האלף מהאמת, כבר קיבלת מת. יוצא שכל היסוד של האמת, שהוא פני מלך חיים, זה רק היסוד שמופיע כאן ברגע שהיסוד של הקדוש ברוך הוא עם מידת האמת. רבותיי, עם אלה בני הדברים, בוא נבין יסוד נפלא נוסף. ראש דברך אמת ולעולם כל משפטי צדקך. נאמר בעזרת השם בהקדמה לתקיעת שופר. דורשים חז"ל מה זה ראש דברך אמת. הקדוש ברוך הוא פתח בבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הוא מסיים את הדיברה, הוא מסיים את העשייה של כל ששת ימי המעשה יחד עם השבת אשר ברא אלוקים לעשות. הוא מתחיל בבראשית ברא אלוקים סופי תיבות אמת, הוא מסיים בברא אלוקים לעשות סופי תיבות אמת. מההתחלה של הבריאה עד סוף השבת הגעת לאמת בשני המקומות האלה. לכן הקדוש ברוך הוא מידתו אמת, וכך הוא ברא את העולם. בספר אמרי שפר ראיתי רעיון נפלא ביותר. הוא כותב בשם הירושלמי שהקדוש ברוך הוא בכל יום, המקור של זה ספרי מקובלים, אבל הירושלמי אומר שהקדוש ברוך הוא התחיל לברוא את העולם, הוא התחיל לברוא את העולם בבית. לא רק שהתורה מתחילה בבית, תחילת בריאת העולם בבראשית ברא, התחלה של העולם הייתה במילה בראשית, זה תחילת הבריאה. למה הקדוש ברוך הוא לא פתח באלף? הוא אומר יסוד נפלא ביותר, רק צריכים להחזיק ראש כדי להבין מה כתוב כאן. הקדוש ברוך הוא בכל יום מימות השבוע הוציא לאור עולם שלוש אותיות. שלוש אותיות ביום ראשון, שלוש אותיות ביום שני. למה? כי ישנם בתורה 22 אותיות. 22 אותיות לא מתחלקות לשבע. כיות ו-22 אותיות לא מתחלקות בשבע, חייבים להוריד אות אחת. איזה אות מורידים? מורידים את האות א', מתחילים בבראשית, מתחילים באלף, או שמתחילים באנוכי השם אלוקיך, מתחילים באלף, אז זה לא מסתיים בתף. ככה הקדוש ברוך הוא התחיל את הדיברות, את העשייה, הוא התחיל בבית, בראשית ברא, הוא מסיים את השבת בלעשות באות תף. מתחילים בבית ומסיימים בתף. עם אלה בני הדברים, בואו תשימו לב. כל יום מימות השבוע נתן הקדוש ברוך הוא גילוי לעולם של שלוש אותיות. אז מה הוא נתן ביום הראשון? הוא נתן את האותיות בית, גימל, דלת. כמה זה בית, גימל, דלת? בית זה 2, גימל, 3, דלת זה 4, 9. ביום השני גילה הקדוש ברוך הוא בעולם את האותיות ה' ו' ז'. כמה זה ביחד? ה' זה 5, ו' זה 6, הגעת ל-11. ז' זה 7, הגעת ל-18. 1 ועוד 8, 9. ביום שלישי בבריאה נתן הקדוש ברוך הוא את האותיות ח', ט' וי'. ח', כמה זה? 8. ט' זה 9, ביחד 17. י' זה 1, ביחד 18. 18 זה 9. ביום שלישי, ביום רביעי נתן את האותיות כ', ל', מ'. כ' זה 2, ל' זה 3, מ' זה 4, 9. ביום חמישי נתן הקדוש ברוך הוא בבריאה את האותיות נון סמך עין. נון זה 5, סמך זה 6, הגעת ל-11. עין זה 7, הגעת ל-18. 18, 1 ו-8, 9. יום שישי, פי צדיק וקוף. פי זה 8, צדיק זה 9, זה 17, קוף זה 1, 18, זה 9. יום שבת, רי שין תו. מה זה רי? זה 2, שין זה 3, תו זה 4, הגעת ל-9. מתחילים בבית בבראשית ברא ומסיימים בלעשות באות תו.
אבל אם הקדוש ברוך הוא היה פותח באלף, אם הקדוש ברוך הוא היה משתמש באנוכי השם אלוקיך בהתחלה, אז הוא לא היה מסיים בתו. במה הוא היה מסיים? באות שין. לכן זה היה אותו האחרונה. אז בואו נראה, אם היה מתחילים באלף, מה היה קורה? אם היו מתחילים באלף, אז היה לנו ביום הראשון א' ב' ג', א' 1, ב' 2 וג' 3. כמה זה? 6. 6 זה שקר. אמרנו כבר שאותיות שין קוף ר' אותיות שקר. ביום השני מה היה קבורי הקדוש ברוך הוא? את האותיות ד' ה' ו'. ד' זה 4, ה' זה 5, הגעת ל-9. כן? יש לך 6 ועוד 6, ביחד הגעת ל-15. 1 ועוד 5, הגעת ל-6. ביום השלישי היה בורי הקדוש ברוך הוא את העולם בזין ח' וט'. זין זה 7 וח' ו-8, הגעת ל-15. ט' זה 9, הגעת ל-24. 2 ועוד 4, הגעת ל-6. יום שלישי, יום רביעי היה בורא הקדוש ברוך הוא את העולם באותיות י' ח' ולמד. י' זה 1 וח' זה 2 ולמד זה 3, הגעת ל-6. ביום חמישי מ' נ' וס'. מ' זה 4 ונ' זה 5 וס' זה 6, הגעת ל-15. 1 ועוד 5, הגעת לשקר. יום ו' היה הקדוש ברוך הוא בורא את העין ואת הפה ואת הצדיק. עין זה 7 ופה זה 8, הגעת ל-15. צדיק זה 9, 24. 2 ועוד 4, הגעת ל-6. אותו דבר, מה נשאר לשבת? אותיות של שקר. השבת שעמי ארצות לא משקרים, השקר משקר. היום הזה שעמי ארצות לא משקרים, שם היום הזה נברא השקר. כי אם היו מתחילים באלף, אז העולם היה נגמר בשין. אם הוא היה נגמר בשין, ממילא הכל היה יוצא בשקר. אז ראש דברך אמת, כדי שתחילת התורה תהיה אמת, לקח הקדוש ברוך הוא את התחלת התורה והתחיל בבית, ומסיים אותה בתף. ההתחלה של בראשית ברא, אשר ברא אלוקים לעשות. רבותיי, התורה, תורת אמת, החבט אותיות שבתורה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, כל מילה בלשון הקודש שתכתבו אותה באותיות שהתורה נכתבה בהם, כשתיקחו את המספר הגדול ותפחיתו ממנה את המספר הקטן, הגעתם למספר 9. כל מילה בלשון הקודש, ככה זה נעשה. אתם רוצים? כתבתי לעצמי 80 דוגמאות. אז בואו נראה איך זה הולך. אני לא הולך להעלות אתכם, כי אני אביא את כל 80 דוגמאות, נגיע לחג השבועות. אז בואו נראה רק כמה דוגמאות לכל אחד מחובבי השפה, כל אחד שירצה לקחת דוגמאות. רבותיי, בואו נתחיל. ניקח דוגמה. שבכיסא, כיסא בגימטריה זה לא חוכמה, כי כיסא זה 81, אז כבר 8 ועוד 1 זה 9. אז בואו לא נראה כך כיסא. ניקח כיסא. 8 ועוד 1 כיסא, חף זה 20, סמך זה 60, יש לנו כבר 80, ועוד 1 זה 81. כמה זה בגימטריה הקטנה? חף זה 2, סמך זה 6, הגעת ל-8, א' זה 1 זה 9. 81 פחות 9, לכמה הגעת? 72, 7 ועוד 2, הגעת ל-9. בואו נלך הלאה. שולחן. כמה שולחן בגימטריה? 394. שין זה 300, וו זה 6, זה 306, עוד למד, 336, עוד חד, יש לך כבר 344, ועוד 50, שזה נון, זה 394. כמה זה בגימטריה הקטנה? שין זה 3, וו זה 6, זה 9, עוד למד זה 3, זה 12, עוד חד זה 8, זה 20, עוד נון 5, זה 25. 394, מינוס 25, הגעת ל-369. 3 ועוד 6, זה 9, ועוד 9, 18, 1 ועוד 8, 9. אתם רוצים ללכת לבעלי חיים? בבקשה. סוס בגימטריה. בוא נלך לסוס. כמה זה סוס בגימטריה? סמך סמך וו. 126. כמה זה בגימטריה הקטנה? סמך זה 6, וו זה 6, וסמך זה 6, זה 18. 126 פחות 18, לכמה הגעת? ל-108. 1 ועוד 8, הגעת ל-9. אתם רוצים ללכת לשמות של כל האבות הקדושים, כל האמהות הקדושות, משה, אהרון, הכל אותו דבר. בוא ניקח את משה רבנו, נקצר את התהליך. משה רבנו קמו בגימטריה. שין זה 300, מם זה 40, 340 ועוד 5. כמה זה בגימטריה קטנה? 345. תורידו ממשה רבנו את הגימטריה הקטנה שלו, מם זה 4, שין זה 3, הגעת ל-7. 5, שי זה 5, הגעת ל-12. תוריד ממשה רבנו 345 פחות 12, לכמה הגעת? 333. 3 ועוד 3 ועוד 3, הגעת ל-12. רבותיי, בוא נלך לאנטי, הגעת ל-9. רבותיי, בוא נלך לפרו. פרו באותו גימטריה. כמה זה פרו? פי זה 80, רי זה 200, הגעת ל-280. עין זה 70, הגעת ל-350. עוד ה' 355. כמה זה פרו בגימטריה קטנה? פי זה 8, רי זה 2, זה 10.
עין זה 7 ו-17, ה' זה 2, זה 12, זה 5, הגעת ל-22. 355, פחות 22, 3, 3, 3, 3 ועוד 3 ועוד 3, זה 9. תלכו לבלעם, תלכו לפרעה, תלכו לנבוכדנצר, למי שאתם רוצים. אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון ומרים, תיקחו את כל האמהות, את כל האבות, כל הפירושים, כל מה שאתם רוצים. הכל אמת, כי הקדוש ברוך הוא אמת, כיסו אמת, דינו אמת, תורתו אמת, שפתו אמת, הכל אמת. למה הבאתי את כל זה, רבותיי? מכאן הגענו לנקודה שממנה אני רוצה להגיע לראש השנה. ארבעה אנשים אינם מקבלים בני שכינה, אומרת הגמרא במסכת סוטה דף מבית. בין ארבעת האנשים שהגימטריה שלהם היא חשמל, זה חנפנים, שקרנים, ליצנים ומספרי לשון הרע. גימטריה של חשמל. שקרנים, אומר הקדוש ברוך הוא, לא רוצה לראות אותם. דובר שקרים לא ייקון לנגד עיניי. עומדים בראש השנה, היום שבו נוסד השקר, היום שבו הנחש החטיא את חווה בשקר, ואמר לה, מן העץ הזה אכל וברא עולמות. אומר הקדוש ברוך הוא, היום הזה אני יושב באמס. זה יום של אמת. שואל רבן קוטלר במשנת רבי אהרון, אם דובר שקרים לא ייקון לנגד עיניו של הקדוש ברוך הוא, איך אנחנו מתכוננים לבוא לפני הקדוש ברוך הוא לדין? שואל רבן קוטלר, האם את ההבטחות שהבטחנו בשנה שעברה קיימנו? אם ההבטחות שנתנו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה שהכרת בשנת תשע"א לא יהיה בעין ב', אנחנו הולכים להיות אנשים אחרים לגמרי. והרמב״ם כותב בהלכות תשובה שצריך שיעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לחטא הזה לעולם. האם אנחנו עומדים עכשיו ערב ראש השנה של שנת תשע"ג, האם אנחנו יכולים לעמוד ולהגיד, ריבונו של עולם, מה שקיבלנו והבטחנו לך באמת, אנחנו עומדים מאחורי ההבטחות האלה, או שמא יעמדו לעמוד לדין בראש השנה ויבוא השטן ויגיד לקדוש ברוך הוא, אל תשמע לו, הוא שקרן ודובר שקרים לא ייקון לנגד עיניו. על מה ממוסס הדין של ראש השונה? כי אתה אלוקים אמת ודברך אמת וקיים לעד. אין לדובר שקרים מה לחפש לפני הקדוש ברוך הוא. אז מה עושים? בספר נפלא שכתב מרן הגאון רב חיים קניבסקי, שנקרא אורחות יושר. בתחילת הספר, הספר שנקרא אורחות יושר, הערך הראשון שלו הוא מתחיל באמס. הוא מביא מדרש, שנקרא, המדרש הזה נקרא מי השילוח, ובמדרש הזה, שנמצא באוצר המדרשים, בעמוד ריש צדיק וב, מביא המדרש סיפור. את הסיפור הזה מביא המהרש"א במסכת סנהדרין בשם בעל העיקרים. סיפור כמעט דומה עם קצת שינויים, אבל העיקרון הוא אותו עיקרון. מתחיל המדרש ואומר, וכל הדויבר אמס אינו נכשל לעולם. הוא מעשה שאירע בימים ראשונים. היה בחור מבני איתנים, ומנערותו הלך אחר שרירות ליבו, והלך בתאוותו. רחמנא ליצלן, בחור שהגיע לעבר בפחד, אין לך עבירה שהוא לא עבר עליה. ויהי היום ויחל רוח השם לפעמו, יום אחד נשפך עליו רוח של תשובה ממרומים, הלך ונשתתח לפני רבי שמעון בן שטח, אמר לו, רבי, אנוש כאבי מעקב סביבי, אמרתי אני בליבי אשוב, אני רוצה לחזור בתשובה. רבי, אבל מה אני יכול לעשות? הכל רקוב. מלמעלה עד למטה הכל רקו, גניבה וגזילה וכל עבירו שבתוירו. רבי, הוא אומר, אבל אני מבקש ממך, אל תשים עליי תשובה קשה, תן לי דבר קל שיחלץ אותי בבת אחת, יחלץ אותי מהתהום נשייה. אמר לו, בני, אל תבכה. אם אומר לו אל תבכה, כנראה שהוא בכה. אמר לו, בדבר קל אמציא לך תרופה, אתן לך בדבר קל, אתה יוצא ואתה מתעורר בתשובה. למכתך תעלה,
ארוכה, יהיה לך בעזרת השם ישועה. ישמר בני מן הכזב בכל ענייניך ולא תיכשל, ונפשך מכל צרה תנצל. אומר לו אותו בן אדם, דבר קטן אמרת לי. תודה רבה רבה, הוא אומר לרבי שמעון בן שטח. אמרתי דבר קטן ונתת לי דבר קטן, אני מבטיח לך אקיימנה. אני גנב וגזלן וכל העבירות עושים, אז מה, לא לשקר? זה כל הבעיה, אני מקבל על עצמי, לא לשקר. ויאמר לו רבי שמעון בן שטח, יישבע לבני, תישבע שאתה לא עושה את זה. אמר, אני נשבע שאני לא אשקר, וילך לאוהלו. נשבע והלך הביתה. ויהי היום, אומר המדרש, הלכה שכנתו מהבית. השכנה שלו הלכה מהבית, הוא ראה לפי מה שהיא לוקחת איתה, שהיא הולכת לנסוע לכמה שעות. גברה עליו תאוותו, והלך אל ביתה לגנוב את כל אשר בביתה. אומר, הרב שלי לא אמר לו לגנוב, הוא רק אמר לא לשקר. לגנוב מותר? נכנס לתוך הבית, היה פותח שערים, פתח את השער, נכנס פנימה. נכנס פנימה, היה ברוך השם הרבה כלי כסף, כלי זהב, הכניס הכל בתוך הסל. לפני שהוא עומד לצאת מן הדלת, אמר לעצמו, והיה אם תשוב השכינה ותצעק על נכסיה, תבוא השכינה חזרה, תראה גנבו לה מהבית, ועל מעונה, על כל מה שגנבו לה מהבית. מה אני אעשה אם היא תשאל אותי, תגיד, אולי אתה יודע מי הגנב? מה אני אגיד לה? שאני לא יודע מי הגנב, אז אני משקר. הבטחתי לרבי שמעון בשטח שאני לא משקר. הלך, הוציא את כל הדברים מהסל, החזיר את החזרה וחזרה למקום, ויצא החוצה. אמר, עכשיו אני מבין את חוכמתו של רבי שמעון בשטח. מוסיף על זה הגאון רב חיים קניבסקי, והוא שאמר הגאון חידה, כל שארית ישראל לא עשו עוולה, ממילא לא יצטרכו לדבר כזב. אם בני ישראל לא יעשו עוולה, גם לא יצטרכו לשקר. אם ככה, רבותיי, כשאנחנו נמצאים בסך הכל עוד 25 ימים לקראת היום שנתייצב לדין לפני דיין האמת, שכיסו אמת ומשפטו אמת, וכולנו אומרים בהתרגשות גדולה בימים הנוראים, לבוחן לבבות ביום דין, על הקדוש ברוך הוא אי אפשר לשקר. הקדוש ברוך הוא יודע אם הקבלה שאתה מקבל היא קבלת אמת. אם אתה לא משקר אותו בזה שאתה אומר לו שבשנה הבאה אתה תיראה אחרת, ליודע מחשבות ביום דין, לכובש כעסו בדין. הקדוש ברוך הוא יודע כל אחד ואחד, הוא יודע את המחשבות שלנו. אנחנו יכולים לצעוק מכאן ועד הודעה חדשה, גדול המסנגרים של עם ישראל, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, שכל דבר שהוא ראה בעולם שיהודי עשה, ידע ללמד עליו זכות. קראתי בין הזמנים, קראתי שהוא יום אחד הלך ברחוב בתשעבוב, וראה אחד התושבים של ברדיצ'וב אוכל בתשעה באב ברחוב והולך עם נעליים. הוא ניגש ואמר, מסכן חולה, מסכן, צריך לאכול בתשעה באב, גם אשתו גם יש לו בעיות ברגליים, אז צריך ללכת עם נעליים וגם אוכל בתשעה באב. הוא ניגש אליו ואומר לו, שיהיה לך לרבועה, רבועה שלמה. אמר לו, רבי, אני בריא כמו שור. אומר, אולי אתה לא יודע שתשעה באב היום. אומר, אני יודע שתשעה באב היום ואני אוכל בתשעה באב. הרים רב לוי יצחק מברדיצ'וב את עיניו לשמיים ואמר, ריבונו של עולם, תראה איזה יהודים יש לך. אוכל בתשעה באב, הולך עם נעליים, שקר הוא לא מוציא מהפה. מהעוולה הכי גדולה הוא יצר לך את הסנגוריה הכי גדולה. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב כותב בביאורו לפרקי אבות, שבן אדם ממליך את הקדוש ברוך הוא למלך בראש השונה, הוא ממליך את הקדוש ברוך הוא למלך בשמע ישראל השם אלוהיכנו השם אחד. אומר, ריבונו של עולם, אתה מלך, אתה היה ויהיה ואתה תקיף ובעל כל היכולות, ואתה מלך עלי ועל השבעה ריקים והארץ וארבע רוחות השמיים. הוא מנענע את הראש שלו לכל הכיוונים. עומד השטן ואומר, ריבונו של עולם, הוא שקרן, אל תאמין לו, הוא לא ממליך אותך ולא מתכוון להמליך אותך, הוא שקרן, אל תסתכל עליו בכלל. מי כותב את זה? סנגורם של ישראל. הוא לא מוצא סנגוריה לשקרנים. כשיבוא השטן, הוא השקרן הראשון שהחטיא את חווה בשקר ותופס אותנו במידה שנקראת שקר.
יום ראש השונה לדוד השם אוירי. אוירי זה ראש השונה. מראש השנה מאירים את המעשים. אי אפשר להתחבות מאחורי שקרים. דובר שקרים לא ייקון לנגד עיניו. מה שנשאר לנו לעשות בעוד 25 ימים, אמר רבי שמעון בשטח, תתפוס את מידת האמת, תקבל עצמך לומר רק אמת, ואז כשתבטיח לקדוש ברוך הוא שהשנה, שנת תשע"ב הייתה שנה, אבל אתה תראה ריבונו של עולם, ששנת תשע"ג תהיה שנה אחרת, מכאן אתה תיזהר להישמר, לדבר אמת. למה? כי אתה יודע שהתחייבת באמת. ולכן, מה שנותר לנו, שברגע שאדם יחזק את עצמו במידת האמת, אומר השפת אמת, צדק צדק תרדוף, צריכים לרדוף אחר האמת, מי שרודף אחר האמת, הוא יגיע ללמען תחיה וירשת. זה הסגולה לזכות לחיי העולם הבא, לחיות במידת האמת. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנדבק במידת האמת, ונזכה כולנו להיכתב בספרם של צדיקים גמורים לשנת גאולה וישועה, במהרה בימינו אמן ואמן.